נקמה דם, לא נקמה של לשרוף בתים, לא נקמה של לשרוף עצים, לא נקמה של לשרוף רכבים, נקמה דם עבדיך שפוך! אוי! אוי, שבעה! אוי, מה אני אגיד? נמשיך בכל הכוח. נמשיך לחזק את אמא, את אבא, את המשפחה. נמשיך ללמוד תורה, נמשיך להתפלל. נמשיך ליישב את הארץ. אוי. את השם, שיהיה נקמה גדולה. שיהיה נחמה, שיהיה גאולה, שיהיה משיח. אין נחמה עד שלא עובר גאולה. ריבונו של עולם, אין נחמה. השם יקום תמך.